שלום חברים, ברוכים הבאים לוובינר של ספייק איי-טי על פתרונות אוטומוקס. אני שרון חיים מתן, אני ה-CTO בספייק איי-טי, אחראי על כל הטכנולוגיות. נמצא איתי רומיה, הוא הפרופשיונל סרוויס בעולמות אוטומוקס, סנטינל 1 ועוד. היום אנחנו בעצם הולכים לדבר על כל הפתרונות של סנטינל, של אוטומוקס. למה בעצם כדאי להשתמש בהם, מה הם נותנים לנו מעבר לפתרונות אחרים. יהיה לנו סשן דמו על המערכת ונראה איך היא עובדת, ובואו נצלול לוובינר. אז היום בעצם אנחנו בתור מנהלי IT או אבטחת מידע נמצאים באיזשהו גאפ, יש בינינו איזשהו פער בין היכולת שלנו לבצע עדכונים של פגיעויות, לבין המשתמשים שלנו שלא תמיד יש להם זמן, לא תמיד הם זמינים לנו, לא תמיד הם יכולים או רוצים לבצע את הפאצ'ינג בצורה נכונה. כל הזמן מתווספות לנו עוד תוכנות לתוך הארגון. אנחנו היום בארגון נורמלי יש בין 150 ל-200 תוכנות שונות ומשונות של משתמשים כאלה ואחרים, ואנחנו צריכים לתת להם מענה. יש לנו יותר רכיבים בארגון, יותר מחשבים, אנשים מתחברים מהבית, אנשים מתחברים עם לפטופים, עם טלפונים, עם כל מיני מערכות שונות ומשונות לתוך הארגון שלנו. יש לנו מערכות הפעלה, אז אוטומוקס יודע היום לתמוך בווינדוס בצורה מלאה, במק בצורה מלאה ובלינוקס בצורה מלאה. יש לנו עובדים שנמצאים מרחוק, והם לא מגיעים למשרדים, אז לא תמיד אנחנו יכולים להתקן להם את כל הפאצ'ים. ולכן באו אוטומוקס ובנו איזושהי מערכת, איזושהי פלטפורמה שבעצם נותנת לנו את הכלים לנהל, לטפל ולארגן את כל נושא של הפאצ'ינג ולטפל בכל נקודות הקצה וכל ההבטחת מידע שלהם בצורה אוטומטית ויעילה. אוקיי? כל עולם הפאצ'ינג או כל עולם הפגיעויות בעצם התחיל מזמן. אם בעבר היינו עומדים על פגיעות 10 פגיעויות ביום, אז ב-2015 כבר נולדו למעלה מ-6,000 CVEs. יש יותר פגיעויות, אבל היו 6,000 CVEs שאפשר לטפל בהם. 2017 כמובן הרבה יותר, 2019 כבר מדברים על 17,000, וב-2024 אנחנו מדברים על כמעט 35,000 פגיעויות או CVEs שנוצרו וטופלו במהלך אותה שנה. מדובר על משהו בסדר גודל של למעלה מ-100 פגיעויות במערכות שונות ביום. זאת אומרת שאנחנו מאוד מאוד קשה לנו בתור מנהלי אבטחת מידע ובתור אנשי IT לטפל בכל האירועים האלה, לטפל בכל האג'נטים, לטפל בכל התוכנות האלה, ולדאוג שכל המערכות יהיו מעודכנות כל הזמן בצורה מלאה. אפשר לראות גם בגרפים האלה שאנחנו מראים שבעצם ה-vulnerability risk כל הזמן עולה, כל הזמן מתווספים עוד פגיעויות, והמערכות שיוצאות לשוק הן לא 100% בטוחות, ונוצרות עוד פאצ'ינג. לא סתם מייקרוסופט כל חודש יש את האירוע הידוע שנקרא Patch Tuesday, לטפל בכל הפגיעויות האלה. אז כל המערכות, כל החברות בעצם מוציאות כל הזמן עדכונים, משפרות את ההגנה של המערכות שלהם, ואם פעם היה לוקח בממוצע 102 יום לטפל בפגיעות ולתקן אותה, מהרגע שהיא נוצרת, מהרגע שנוצר הפאץ' עד שאנחנו מפיצים ומתקנים תחנות שרתי וכולי, אוקיי? היום אנחנו רוצים להגיע למצב, ובאוטומוקס אנחנו מגיעים למצב, שאנחנו תוך פחות מ-24 שעות מטפלים באותו פאץ'. אוקיי? הטכנולוגיה של אוטומוקס מבוססת על זה שזה שירות ענני, שירות סאס מלא, אייג'נט על התחנה מדבר עם הענן של אוטומוקס, ואז זה כבר לא משנה
איפה המשתמש לנו נמצא, אם הוא נמצא בבית, אם הוא נמצא במשרד, אם הוא נמצא בחול, הוא לא צריך להתחבר ב-VPN, הוא לא צריך לחבר איזושהי תקשורת, אין לנו כל מיני מערכות שונות ומשונות שמונעות מאיתנו לבצע את הפאצ'ינג, אנחנו בעצם מרחוק מטפלים בהגנה. ויש לנו תהליך מאוד מאוד סדור איך זה מתבצע. מצד אחד יש לנו את המערכת שהיא Cloud Native, בלי VPN, בלי כלום, האג'נט מתחבר לקונסול בצורה כמובן מאובטחת, מקבל את העדכונים אליו, מבצע את ההתקנה, יש היוון חוזר לקונסול של אוטומוקס, שבודק ורואה אם אותו agent בעצם ביצע את העדכונים או לא. כמובן מתוך האג'נט אנחנו יכולים לנהל עוד דברים שאנחנו ניגע בהם אחר כך. המערכת של אוטומוקס נותנת לנו קרוס פלטפורם, אנחנו יודעים לטפל בשלושת מערכות הפעלה בצורה מלאה, וכמובן יש לנו למעלה מ-800 תוכנות צד שלישי שאנחנו יודעים out of the box גם בהם לטפל. תוכנות נוספות או proprietary שלכם, אנחנו יודעים לבצע הפצה, לבנות תהליך אוטומטי, לבצע הפצה של אותה תוכנה, של אותו פאץ' לאותה מערכת. כמובן יש לו פה יכולת של API מלא, וזה כל הארכיטקטורה, ומהצד השני יש את כל אוטומציה. מה האוטומציה אומרת? האוטומציה אומרת שברגע שנוצר פאץ', אני יודע לקנפג אותו בתוך המערכת, יש לי כבר טמפלטים מוכנים שאוטומוקס מייצרים לי, ואני מבצע את הפאצ'ינג בצורה אוטומטית. ואז בעצם, כמו שאמרתי, אני יודע לתת לכם פלטפורמה אחת שמטפלת בכל מערכות ההפעלה, מטפלת בכל התוכנות שאתם צריכים, וכמובן המערכת הזאת גדלה כל הזמן מבחינת התוכנות שהיא תומכת בהן, וכמובן יש לי שליטה מלאה על אותם מחשבים. אז יש לנו, מצד אחד יש לנו את התיקון של הפאצ'ים, מתקנים בצורה אוטומטית מערכות הפעלה ומערכות ותוכנות צד שלישי, אנחנו יודעים גם לנהל את הצורה, אני יודע להתאים את המערכת למדיניות ארגונית, אם זה תוכנות מסוימות, אם זה מניעת התקנה של תוכנות, אם זה הפצה של תוכנות חדשות לכל הארגון בצורה מהירה, אז כל זה אני יודע לעשות באמצעות המערכת. על זה יש לי את כלי האוטומציה, שאני יודע בצורה אוטומטית לייצר סקריפטים לתוך המערכת, אני יודע בצורה אוטומטית לבצע הפצות, יש לי למעלה מ-100 טמפלטים או וורקלטים כבר מוכנים להפצה, ובנוסף יש לנו את כל יכולות ה-RMM בתוך המערכת שאנחנו יכולים ברחוק לשלוט על התחנות ולטפל בהן. אז פה זה דוגמה בעצם לאיך אנחנו מייצרים את ה-Patch Tuesday. מהרגע שנוצר Patch Tuesday, מהרגע שמייקרוסופט משחררת את הקובץ פאצ'ים שלה, אוטומוקס תוך שעתיים יש agent, או יש קובץ מוכן שאפשר להפיץ אותו לכל המחשבים בארגון. אוקיי? אז אם אנחנו ב-10, מייקרוסופט שחררה את ה-Patch Tuesday, ב-10:40 אוטומוקס התחילה לעבוד על הטמפלט, מייצרת את הוורקלט לכולם, ב-12 כבר נוצר בלוג בתוך המערכת שמסביר על הפאץ', והפאץ' מופץ לכל הסביבות של הלקוחות, ואתם כלקוחות יכולים לשלוח את ההפצה הזאת למשתמשים בצורה אוטומטית ומלאה. זה היופי של המערכת, לא משנה איפה המשתמש נמצא, לא משנה כמה זמן הוא מחובר או לא מחובר לארגון, האם הוא מגיע לארגון, לא מגיע לארגון, יש לו VPN, אין לו VPN, הוא יושב בבית קפה, לא יושב בבית קפה, אנחנו יודעים לשלוח לו בצורה מלאה ואוטומטית את הפאץ'. כמובן שהמערכת היא מוצפנת, התקשורת בין התחנה לסביבה של אוטומוקס היא מוצפנת ומוגנת, פרוטוקול של אוטומוקס, אנחנו יודעים לראות חריגות, אנחנו יכולים לנהל את הכל בצורה מלאה. בנוסף, כמו שאמרתי, יש לנו טמפלטים מוכנים בתוך המערכת, זה נקרא אוטומוקס וורקלטס,
שזה בעצם מאפשר לי בלחיצת כפתור, אוקיי, לעשות פעולות הגנה בצורה מלאה. ואז זה חוסך לי זמן, זה חוסך לי משאבים, זה חוסך לי טיפול בדברים, הכל, אנחנו משתדלים שהכל יהיה מובנה והכל יהיה מוכן לכם לעבודה. בארגונים גדולים שיש לנו התממשקות למערכות אחרות, אז אנחנו יודעים לקבל את כל הפגיעויות, את כל ה-vulnerabilities ממערכות CrowdStrike, Sentinel-1, Rapid7, Tenable, Qualys ועוד. בנוסף, אנחנו יודעים לייצא מידע לתוך מערכות SIEM, ובאמצעות SOAR ואוטומציות, אנחנו יודעים גם כן לבצע את ההפצה בצורה מלאה. זאת אומרת שיש לנו פה אקוסיסטם מלא, שמאפשר לנו מצד אחד לזהות את הפגיעויות, ומצד שני לבצע עליהם הפצה. אוקיי? אם אנחנו לוקחים לדוגמה את כל עולם ה-vulnerability של Rapid7 או Tenable, אז יש לנו פה איזשהו דיאגרמה שמציגה כמה risk score יש לנו בארגון לאורך תקופה, שבה בעצם לא טיפלנו באירועים, לא היה מערכת הפצה שתטפל באירועים. ואתם רואים שבשני בספטמבר הותקן אוטומוקס על התחנות, אוקיי? ואז עד התשיעי, אחרי 7 ימים, הורדנו את כמות הפגיעויות בצורה דרסטית, כי יש לנו יכולת לנהל את זה בצורה אוטומטית ומלאה. אז אם פעם היינו סורקים ומחפשים באיזושהי צורה דרך לבצע את ההפצה, אם זה באמצעות סקריפטים, אם זה באמצעות עדכונים ידניים וכולי, אז היום יש לנו התממשקות מלאה בין רפיד לאוטומוקס. Rapid7 מזהה את כל הפגיעויות. עכשיו Rapid7 אנחנו יכולים להחליף אותו גם ב-Sentinel-1, ואנחנו יכולים גם בכל מערכת אחרת של זיהוי vulnerability. ויש התממשקות לאוטומוקס, ואז מתוך ה-Rapid7 אנחנו מקבלים את הפגיעויות, אנחנו מקבלים את האסטים שצריך לטפל בהם, איזה עדכונים להתקין על כל אסט, אוקיי? ולבצע את ההפצה. אז האוטומציה היא מלאה, היא מאפשרת לנו בצורה מלאה לנהל את כל תהליך הפאצ'ינג, אוקיי? אנחנו לא צריכים להתבסס על ענן, כמו שאמר, אנחנו לא צריכים להתבסס על VPN או רשת מקומית, או לדאוג שהמשתמשים שלנו יגיעו למשרד כדי לבצע בהם עדכונים, אלא הכל כשירות SaaS. האג'נטים מדברים עם הענן, אנחנו תומכים בווינדוס לינוקס מקס בצורה מלאה, יש לנו יכולות RMM ויכולות השתלטות על התחנה מתוך הקונסול של אוטומוקס, אוקיי? ואנחנו חוסכים זמן ומשאבים, כי בעצם אנחנו יודעים, אנחנו מקבלים בצורה מובנית וסדורה את כל הפגיעויות הקיימות, ואנחנו יכולים לייצר תהליכים אוטומטיים של פאצ'ינג, אוקיי? בנוסף יש לנו מנגנון של תיקון פגיעויות אוטומטי. אם יש פגיעויות קריטיות שיוצאו בבהילות לשוק, אז אנחנו יודעים לתעדף את זה ולהכין לכם worklet של הפצה בצורה מלאה ואוטומטית, וכמובן לעדכן אתכם על כל הדברים האלה. אנחנו נעבור עכשיו לרומיה שיעשה איזשהו דמו על המערכת, ומשם נתקדם. משתף. תודה שרון, אז באמת נעבור לחלק של הדמו והקונסולה. אוטומוקס, כמו כל פתרון שאנחנו מכירים, באמת יש לנו את הדשבורד שלנו, וכל פתרון והדשבורד שלו, באמת נתמקד במה שחשוב לנו. אתם מדברים בסוף על אוטומציה.
אנחנו מדברים בסוף על אוטומציה ופאצ'ים, רואים טוב, נכון? כן. מעולה. וזה באמת מתחיל בזה לפני שנצלול על זה, זה מה שאנחנו רוצים לראות, זה האם אותם מכשירים בסביבה שלנו הם compliant, הם עומדים בדרישות שאנחנו הכתבנו מראש, איזה פוליסות בעצם got executed, באיזה updates הם available, הם זמינים עבורנו, וכמובן אנחנו רוצים לדעת כל מכשיר חדש שנכנס לנו לסביבה. אני כן אמקד אתכם בשלושה ווידג'טים הקריטיים בעיקר, כי בסוף אנחנו מדברים על כל הנושא של מה קורה למכשירים שלנו, ל-devices. אז device troubleshooting מדבר באמת, כמו שאתם רואים, גם בצורה ציורית, ובאמת רשום כמו שצריך, מי צריך אולי ריסטארט, מי נכשלו ניסיונות של עדכון, מי לא קומפליינט, מי כבר לא מחובר מעל חודש ימים וכדומה. כמובן כל הנושא שדיברנו על patching, vulnerability זה בעצם remediation. אנחנו רוצים לתקן הרי את כל ה-outstanding patch count, בעצם אנחנו יכולים לראות את הפאצ'ים שלנו לאורך הארגון, וכמובן לפי הסיווג שלהם, בין אם זה unknown, כמו שאתם רואים, בין אם זה medium, low, עד ל-critical, וכמובן אנחנו נרצה לדעת איזה מערכות הפעלה יש לנו בסביבה, אם זה וכמה, והחלוקה וכדומה. device self גם חשוב, אנחנו רואים שזה מחולק בעצם לפי גרופ, אני יכול לבחור לכל גרופ ובעצם לקבל באמת את המידעים הרלוונטיים. נגלול למטה, נראה באמת את כל מה שקשור לאיזה משהו קריטי, critical severity patches שהמערכת מציעה לי כבר out of the box בעצם לעדכן, כי היא יודעה שיש לי את זה נגיד באפליקציה באותה סביבה. ולמטה, כמו שאתם שמים לב, אוטומוקס, שרון אמר נכון, פשוט להפעלה straight forward, כי הם אפילו מנגישים עבורנו בעצם רשימה של פוליסות מוכנות מראש, שאותן אפשר להטמיע בלחיצת כפתור. לפני שנגיע לזה, אני רוצה שנלך באמת ל-devices. נראה איך המכשירים שלנו בארגון, וזה באמת פשוט. יש לנו כאן את מה שאנחנו רוצים לראות, אם זה כמובן פילטרים שונים, אנחנו יכולים לפלטר לפי כל מה שנרצה, אם זה מערכת הפעלה, לפי פוליסות מסוימות גם, לפי גרופים, לפי סביריטי, אפילו לרדת ל-CV ספציפי שאני יודע שאולי כנראה יהיה לי בקבוצה מסוימת. כמובן שיש לנו כל מה שאנחנו רוצים לראות גם כאן, מי צריך attention, כמובן יש לנו כאן אולי המחשב הזה, כאן צריך ריסטארט. ואחד הדברים לדעתי שיותר מקלים בעבודה עם אוטומוקס זה כל נושא של טאגינג בעצם. זה מה שהופך את המערכת באמת נקרא לזה לסוויטה של אוטומציה בפאצ'ינג. אנחנו יכולים בעצם ככה להטמיע על אותה תחנה, למרות שהיא בקבוצה אחת מסוימת, אפשר להטמיע לכל מיני טאגים שונים, וככה בעצם גם לנהל נורא בקלות את כל הנושא של פאצ'ים ספציפיים, למרות שהם באותה קבוצה. יותר מזה, יש לנו גם את כל העמודות שלנו, שאנחנו יכולים גם, כמובן, כמו שאתם רואים, יכול לשנות, לשחק, להזיז, להוסיף, אפילו אולי אני לא רוצה את ה-OS version, אני רוצה את ה-device ID אולי, אני רוצה לשני, זה מה שאני רוצה לראות ברמה הזאת, וגם באמת בקלות. מעבר לזה, איך עושים a device? יש לנו כאן a device, נבחרת מערכת ההפעלה שלנו, כמובן, ויש לנו באמת את הטוקן, נורא פשוט, בין אם זה לינוקס, macOS, גם אגב ללינוקס מעל 10 קבוצות שונות של לינוקס, אנחנו יכולים כבר out of the box פה לעדכן ברמת המערכת. מעבר לזה, אני רוצה שניגש באמת למה אנחנו עושים עם המכשירים האלה, אנחנו רוצים לשים אותם בגרופים מסוימים. לצורך הדוגמה כאן יש לנו את הגרופים שלנו, יש שיצרנו, כן, אנחנו יצרנו עכשיו לצורך הדוגמה פייסבוק, שיצרנו כאן, עשינו להם בעצם assign devices, מאוד פשוט, כמו שאתם רואים, באמת הצמדתי את אותו מכשיר שרציתי באותה קבוצה, בקלות, אנחנו רואים שיש לנו גם כמובן את כל המידעים שאנחנו רוצים על הקבוצה, פוליסות שמשויכות באותה קבוצה, ואנחנו באמת רואים שצריך לדוגמה כרגע אין כאן פוליסות ואולי נרצה לשוייך בה. סליחה, אנחנו כבר נגיע לזה, אני רק רוצה לגעת בכל הנושא הזה של ניהול התכונות שלנו. לפני שרגע באמת נראה איך אנחנו מייצאים את הפוליסות. יש לנו כאן גם רשימה, כמו שרון אמר, של כל התכונות באותה הסביבה, שאנחנו נרצה לפצ'פץ' כן ברמה האינדיבידואלית וגם ברמת הפוליסות, ובכל להוסיף אפילו נרצה, כן, כרום, גוגל כרום בקצת כפתור, אני כבר אקבל גם באמת את כל האפליקציות שיש לי, עם איזה פאצ'ים, עם איזה גרסאות שיש לי שקיימות, והאם סביר איתי שאני רוצה לתקן, אולי אני רוצה לפצ'פץ' את זה ישר מכאן, ברמה הזאת. כלומר, אני יכול לעקוף את הפוליסי ולהגיד אני רוצה לעשות פאצ' עכשיו, כי אני רואה שיש לי התראה קריטית. כמובן גם כאן, בתוכנות, אנחנו נרצה לפלטר לפי מערכת הפעלה, אולי אני ארצה רק ל-macOS.
את הכרום שמתאים לו רגע, ושלהוריד את הרעש מהעיניים אולי לפי סביריטי, כי לא מעניין אותי אם זה אולי התוכנה היא ברמת לואו, ברמת vulnerability וכדומה. כמובן גם סטטוסים בפילטרים נוספים שאנחנו יכולים באמת להשתמש בהם. מעבר לזה, אני רוצה שבאמת נעבור לכל הנושא הזה בעצם של האוטומציה, איך אנחנו באמת מביאים את כל המידע הזה שאספנו עד עכשיו. פוליסיס, כבר אנחנו רואים שיש לי כאן רשימת פוליסות שיצרנו, כמו שאמרנו יש לנו out of the box רשימת פוליסות מוכנות, כמו שראיתם, לכל מיני נושאים, ברמה הזאת בעצם רוצה שניצור אחד ביחד אפילו. יכולים לראות שזה מחולק לכל מיני נקרא לזה פונקציונליות של פאצ'ים. אם אנחנו רוצים פוליסה שישירות כבר מוטמע לנו בעצם טמפלט של פאצ' מה הכוונה, גם OS פאצ'ים, גם third party sources. אולי אני ארצה patch all except, כן, אני ארצה לפאצ' הכל בארגון חוץ מעדכון מסוים או חוץ ממערכת הפעלה מסוימת וכדומה. כמובן patch only, כי אנחנו באמת רוצים לפאצ' רק third party sources ולא את ה-OS שלנו. בדוגמה הזאת נלך כמובן על איזה משהו קצת יותר רלוונטי לפי סביריטי, ומעבר לזה אתם רואים שאנחנו יכולים גם, ראיתי גם שאלה בצ'אט שנגעה בזה, אז זה מתקשר לזה. יש לנו בעצם הכל נגיש ונקרא לזה הכל גמיש ברמה הזאת דרך פוליסות. אם לצורך דוגמה אני רוצה אפילו פוליסה, שאם אני רוצה ליצור פוליסה שמחייבת להתקין רק תוכנות מסוימות, אני אעשה את זה עם פוליסה של required software policy, משמע אוטומוקס באופן אוטומטי לא תיתן אופציה, או יותר נכון, ברגע שינסו להתקין אפליקציה לא מורשת שלא בתוך הפוליסה, היא תוסר אוטומטית מהנקודת קצה. בכל מערכות ההפעלה, כמובן גם וורקלטס, שאני יכול בעצם לקחת סקריפט, שאמרנו שזה הוורקלטים שלנו, ובעצם ישר ליצור פוליסה מבוססת לפי הוורקלט, אבל באמת ניגש לדוגמה שלנו, לפי סביריטי. באמת ניצור את הפוליסה הזאת ביחד רגע, נגיד אם אנחנו רוצים רק קריטיקל ברמה הזאת. אני רוצה לפצ'פץ' אולי רק משהו קריטי, כמו שאתם רואים אני יכול להכתב אותה לחצת כפתור ברמה הזאת, לעשות לה assign group, כי דיברנו על אותה קבוצה, אותם מכשירים שצרפנו לקבוצה, אני רוצה לעשות associate, ויש לנו באמת out of the box, אנחנו כבר יכולים להריץ את זה, אבל אנחנו נמשיך, נכתוב no, כן, only critical, נמשיך למטה ובאמת אנחנו נבחר את מה שאנחנו רוצים, וכל היופי באוטומוקס זה באמת כל מה שרון אמר, אנחנו יכולים להתאים בעצם את המערכת לצרכים הארגוניים שלנו, לכל אחד בצורה באמת הכי גרנולרית שאפשר, לא לחשוב יותר מדי ולהתאים את זה לפאצ' יוזר, אולי זה עדיין מתאים לי, או אני רוצה ליצור בעצמי את הסקייג'ואל, אני יכול לבחור כמו שאתם רואים, לצורך הדוגמה, נוריד את הסימונים. אני רוצה לצורך הדוגמה בחודש ינואר, בשבוע הראשון, כל יום שני. ממש בשלוש לחיצות, הפוליסה הזאת היא out of the box, תרוץ בדיוק בסקייג'ואל שרציתי. אני יכול כמובן להתאים את זה לפי local time zone של הדווייס, אני יכול כמובן ידנית ברמת הדקות, ואם אני רוצה מעבר לזה, אני רוצה להנגיש בסוף את חוויית משתמש הקצה, כן אם אנחנו נעשה פאץ' לבראוזר, כנראה שלא יהיה פה יותר מדי עניין למשתמש קצה, לא תהיה הפרעה ממשית, אבל אולי אני רוצה לעשות פאץ' ל-OS, לצורך הדוגמה אז אני כן ארצה, יכול להיות user notification, בעצם כשיש איזה restart אוטומטי, או restart שיבוא עם התראה מראש בעצם, ככה שהחוויה של המשתמש קצה בעצם תהיה ממש נוחה, והוא יקבל התראה מראש. לפי זמן שנקבע מראש, במקרה הזה 15 דקות, 15 דקות לפני שהפאץ' יוכל לאותה נקודת קצה, המשתמש יקבל, כמו שאתם רואים, הודעה, יש לך איזה update חשוב שעומד להיות מותקן, וזה כשאין ריסטארט. כשיש ריסטארט, אנחנו נרצה להדגיש לו, כן, ריסטארט is required, אולי כדאי כן, אפילו בעברית, כן, לשמור על העבודה. לצורך הדוגמה, ברמה הזאת תשמור על הקבצים שלך, כן, אנחנו יודעים שאולי הם עובדים עכשיו על איזה קובץ נורא חשוב, ואנחנו לא רוצים להפתיע אותם בריסטארט. אנחנו יודעים, כמו שאמרנו, לגעת בכל נושא הזמן, כל ה-notification duration, כל האינטרוולים, ה-deferral option בעצם, כל כמה זמן אני רוצה לחזור על אותה התראה, אם זה אולי משהו שקריטי לי ואני רוצה להזכיר לאותו משתמש, במהלך כמה פעמים כי יהיו כמה עדכונים.
נצלול למטה, אנחנו כמובן יכולים גם להוריד את אותן התראות, אבל זה באמת מסכם את זה, נלחץ create policy, אחרי ששייכנו את זה לקבוצה, והפוליסה כמובן אחרי שהכתבנו אותה והיא תרוץ, ברמה הזאת כמובן שזה לא. ומה שראיתם בכמה דקות פתאום יש לנו כבר פוליסה אוטומטית שרצה ומעדכנת לנו באופן אוטומטי כל מה שקריטיקל. דיברנו קודם באמת על כל הנושא של וורקלטס, איך זה נראה בעצם, וזה נראה ככה ספרייה של מאות וורקלטים שנכתבו ומאושרים על ידי אנג'ינירס של אוטומוקס, ונדבר על כל מיני סוגים כמו שאתם רואים, אם זה סקיוריטי, אם זה software life cycle, אולי אני רוצה מהצד האבטחתי, אולי אני רוצה לעשות איזה detection log4j, צריך לדוגמה, ואולי כבר out of the box יש לנו את זה בתוך אוטומוקס ברמה הזאת. אנחנו יודעים log4j, פיוט קלה, פשוטה לביצוע, שבסופו של דבר עד היום הארגונים פגיעים ממנה, אבל אולי אני רוצה לדעת האם יש לי... שלופי סקיוריטי? תודה. שמחה. אז ככה, אז באמת, out of the box אנחנו רואים שיש לנו פה לצורך הדוגמה באמת את אותו worklet, אותו סקריפט. ברמה הזאת זה worklet, נקרא לזה איזה fancy name לסקריפטים, אבל זה בסוף בדיוק מה כזה. ואנחנו יכולים לקחת את הסקריפטור, וכמו שאמרנו, ליצור פוליסה שמבוססת על אותו סקריפט, ככה שברגע אחד יש לי פוליסה שרצה באופן אוטומטי ומריצה את אותו סקריפט מגלול למטה. אנחנו באמת נראה את הסקריפט עצמו, אנחנו נראה את זה ברמת ה-evaluation code, ואנחנו נראה בעצם את ה-remediation code, כלומר אנחנו יכולים לראות פה מה הקוד בזמן הרצה יעשה. יותר מזה, כמו שאתם רואים, אנחנו לא נעבור על כל הקוד, אבל אני יודע לתת לכם גם את אוטו בעצם. אוטו זה בעצם ה-AI שלנו שיושב לנו ועוזר לנו לבנות וורקלטים, כי בסופו של דבר למה שלא ננצל את כל המומנטים של AI גם בתוך אוטומציה, בתוך המערכת שלנו. אנחנו יכולים לעשות ברמה הזאת, אפילו למחוק את הקוד, נכתוב לו write me worklet. גילו, כן? יחד איתנו, כן, זה גם, זה לאו דווקא שהוא יכתוב הכל, זה אולי אני אומר לו, אני רוצה שתעזור לי לשפץ, לתקן את הקוד שלי ברמה הזאת, או יותר מזה באמת שיכווין אותי, כמו שאתם רואים, לא חשבנו פה יותר מדי, לא סיימת את המשפט, והוא כבר באמת כתב לנו וורקלט נוסף, ברמה הזאת גם אפשר להגדיר, אגב זה נורא, כמו שאתם שמים לב, זה יכול להיות בפייתון, זה יכול להיות בפאורשל, אם אני רוצה להיות ספציפי, אני גם יכול להגיד לו, write this in PowerShell for me, ברמה הזאת, שוב זה חוזר חלילה, יכול שלנו לסקייג'ול, גם את זה אפשר לתזמן, כן, אולי אני רוצה את זה כל השנה, או חצי שנה, כל שבוע, ביום שני, ברמה הזאת אותו דבר, ולהמשיך, וגם מכאן אפשר לעשות create policy ויצרנו את הפוליסה, ברמה הזאת. עלו שאלות? לא. סבבה. חברים, אם יש שאלות, אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט, ובסוף אנחנו ניתן גם זמן קצר לשאלות. אז ככה, מעבר לזה, יש גם באמת, דיברנו על כל נושא הזה של remediation, אפשר גם אינטגרציה, לא נצלול לזה כי זה באמת straight forward, אפשר גם אינטגרציה ישירה עם רפית, כמו שרון אמר, out of the box, או גם באופן אינדני, לעשות אימפורט, ולהביא קורס של CVE, וכדומה, ובאמת להכניס לפה בעצם את אותם vulnerabilities, ושאוטומוקס יפצ'פץ' את זה בצורה אוטומטית. אני חושב שתמיד טוב להסתכל גם על ה-insights, אנחנו בסוף רוצים, אם זה נקרא לזה reporting או executive reports, אז אוטומוקס לקחו את זה לצורה גרנולרית גם ברמת הרפורטים, אנחנו יכולים לקבל רפורט על activity log, אולי רפורט על מי ש-needs attention, כי אני לא בטוח ללכת עם ה-widget, והאם הוא נותן לי באמת את כל המידע הנרחב שאני רוצה. מעבר לזה גם, אני רוצה לדעת בעצם האם הפוליסות שאני מריץ, או אם אני מריץ עכשיו 100 פוליסות ברחבי ארגון, אני רוצה לוודא שכולן מאורגנות, שכולן בעצם עובדות, אז אני אקבל אולי פוליסי report support. ככה בלחיצת כפתור, נלחץ עליו, אנחנו יכולים לראות ממש פה. אתם יכולים לראות כאן, עשיתי פוליסה של פאצ'ול שאמורה לפצ'פץ' את כל המכשירים בארגון, גם מ-OS, גם third party. אנחנו יכולים לראות שבדוגמה הזו, 2 נכשלו, ואחד הוא not included לצורך הדוגמה.
באותה מידה זה יכול להיות אחד successful, אחד pending, כי הוא לא מחובר, כי אולי יש איזה עניין ברמת הרשת. זה לחלוטין תופס, האוטומוקס ברמת ההתקנה תופס על שרתים, תחנות Windows, Linux, Mac OS, אין שאלה בכלל. מבחינת אוטומוקס שרתים ותחנות. מבחינת המערכת אין הבדל בין שרת לתחנה, האג'נט הוא אותו אג'נט, כמובן בהתאמות רלוונטיות, וגם עליהם אנחנו יכולים להריץ כמובן את הפוליסי ואת הוורקלטים כדי לייצר את האוטומציה ולבצע את ההפצות כמה שיותר מהר. ובאמת הגיע הזמן להראות לכם גם באמת איפה זה בא לידי ביטוי יכולות הרמם, בעצם ברמה הזאת הרמות קונטרול שאנחנו יכולים לבצע גם דרך אוטומוקס. נלך. שאלה שם? לא. נלך אליה. קצה מסוימת. יש לנו כאן. עכשיו שלנו מתפגעים. נלך אל עכשיו. אני רוצה להראות לכם גם רגע אחרי לפני כן באמת איך נראה, או יותר נכון, עד כמה עמוק בעצם אוטומוקס נכנס למערכת ברמת המידע שהוא מציג בפנינו. כל מה שקשור ל-Device Health, יותר מזה כן אפשר לגלול, אנחנו לא נלך לזה. Hardware, הנושא של Network, אם אני רוצה להבין קצת יותר ברמת הרשת, מה קורה בצורה מסודרת, אם אני לא יודע אולי לעבוד עם CMD, לא יודע יותר אולי פקודות ברמה הזאת, או עם Linux, אני לא מכיר באש מספיק. Security, Systems, וגם כמובן Users, כמו שאתם רואים, אני יודע איזה user יתחבר ברמה הזאת כל פעם וכל רגע נתון. המערכת מאפשרת לנו בעצם להיות RMM מלא ולשלוט ולנהל את התחנות שלנו. מה שאנחנו מדברים פה בסוף על יכולות שהן straight forward, אבל out of the box, סליחה. כמו שאתם רואים פה זה יוצר בעצם סיפור טאנל של בין אוטומוקס, בין הקונסול של אוטומוקס לאותה נקודת קצה. והלייטנסי עובד לחלוטין תקין ברמה הזו. יכול להגיד לכם שזה רץ גם בצד שלי בדיוק באותה המהירות, כלומר זה ממש רץ ככה. אני אפילו לא מסתכל אצלי. רוצה לראות ברמת הלייטנסי. יכולים לראות שזה שליטה מלאה. יש לנו גם ברמת התיעוד, כלומר יש לנו גם לוגים שאנחנו יודעים מה קרה באותו סשן ברמה הזאת. אנחנו יכולים לראות ברמת פירוט הלוגים מה קרה במערכת, מי ביצע, איזה משתמש מהקונסול ביצע את אותן פעולות, לאן הוא ניגש, איזה פעולות הוא הריץ. יש לנו אודיטינג מלא על המערכת. כן. ברמה הזאת, שזה מסכם את הפאצ'ינג. שימו לב שהמערכת מציגה לנו שהמחשב הזה יש עליו פאץ' אחד שצריך להתקין. כמובן שההתקנה תתבצע. כן. ההתקנה תתבצע לפי סקייג'ולר מסוים. אוקיי? אנחנו יכולים לגלול למטה ולראות איזה פאץ' ואיזה פוליסי, ואיזה וורקלטים בעצם המערכת מריצה, איזה תוכנות יש לו ואיזה מהם צריכות עדכון, ואנחנו כמובן יכולים גם לבצע עדכון מכאן ולבצע מה שנקרא עדכון ידנית של אותם פאצ'ים מיידית לאותה תחנה. אפשר לעשות את זה כאן גם ברמת לבחור יחיד, אני יכול לסמן גם את כולנו, אני רוצה לעשות ממש ברק אקשן ולעשות פאץ' עכשיו, אולי אני רוצה איגנור כדי שמבחינתי אני יודע שזה אולי לא משהו, איזה מפגע אבטחתי ברמה הזאת, באמת כמו שרון אמר, יש לנו כאן כל מה שאנחנו רוצים, ויותר מזה, אם אנחנו גם יכולים להריץ גם מכאן פשוט את הפוליסה, בסופו של דבר לאו דווקא חייבים ללכת by the book על כל המדע, כי בעצם כמו שאתם רואים, המערכת בעצם סוגרת מעגל על עצמה מכל כיוון, ואנחנו יכולים גם ללחוץ כאן על manage, וישר מאותה נקודת קצה ללכת בעצם לאותה קבוצה. וגם מפה אפשר להמשיך, כמו שאתם רואים, זה
יש לנו את הפוליס שיצרנו כאן, אבל אותה קבוצה גם, מהצד השני אנחנו יכולים לראות בקבוצה את הנתונים עליה שראינו, אולי אנחנו רוצים לדעת איזה מכשירים יש לנו כאן, ככה אפשר פשוט כל הזמן המערכת בעצם סוגרת לנו מעגל על כל מידעים שאנחנו רוצים לקבל. מה שנעשה? זה נסכם כמובן? כן. טוב חברים, שאלות? אז אני אעשה איזשהו סיכום קצר. אז מערכת אוטומוקס זה בעצם פלטפורמה עננית כשירות SaaS לביצוע גם RMM לתחנות ושרתים וגם להפצת עדכוני סקיוריטי ואפליקציות צד שלישי. היכולת שלנו באמצעות המערכת היא לשלוט בצורה מלאה על כל הדיווייסים שיש לנו בארגון ולדאוג שהם כל הזמן יהיו מעודכנות והם כל הזמן יהיו up to date כמו שאומרים. היופי של המערכת שזה שירות SaaS, לא משנה מאיפה אנחנו מתחברים, המערכת דוחפת ומעדכנת את האג'נטים בעדכונים. כמובן שבסביבת שרתים אנחנו יודעים לבנות שלבים של סביבת מעבדה ורק אחרי זה אם הכל תקין לבצע את הפאץ' בצורה מלאה לשאר המערכות לשאר השרתים, והכל חוסך לנו זמן, חוסך לנו בדיקות וחוסך לנו כמובן כסף, כי הדברים עובדים יותר מהר ואנחנו סוגרים יותר מהר את הפגיעויות שלנו. אז אם יש שאלות או אם אתם רוצים ליצור איתנו קשר לדמו, הצעות מחיר או כל דבר אחר, אתם מוזמנים לשלוח מייל, לצלצל בטלפון ואנחנו זמינים. תודה רבה והמשך יום נעים.